הזמנת התאמות למבחן. איך להזמין את ההתאמות שלי לקראת כל מבחן? ראשית, לא כל התאמה מחייבת הזמנה מראש. התאמי אוזניים, למשל, שימוש במילונית, תוספת זמן, לא מחייבות הערכות מראש של מדור בחינות, ולכן לא נדרשת הזמנה שלהן מראש. ההתאמות שיש להזמין הן התאמות המצריכות הערכות מוקדמת. למשל, שימוש במחשב נייד, הקראה, הגדלת תופס הבחינה ועוד. את ההתאמות האלה יש להזמין דרך תחנת המידע לסטודנט לפחות 10 ימים לפני כל מבחן ומבחן. אז איך מזמינים אותן? היכנסו לתחנת המידע לסטודנט עם הסיסמה שלכם. לחצו על הלשונית שנקראת מרכז מתנה המופיעה בסרגל העליון. בחרו את הזמנת התאמות מיוחדות לבחינות. במסך הבא יהיה הסבר לגבי הזמנת ההתאמות. לאחר קריאתו לחצו על הכפתור הירוק. המערכת תעביר אתכם אוטומטית לדף הזמנת ההתאמות. יש להזמין את ההתאמות שדרושות לכם עבור כל מבחן וכל מועד של מבחן. במידה ואינכם מעוניינים בהתאמות במבחן כלשהו, יש לסמן את המשבצת המתאימה בעמודה האדומה. לא מעוניין לממש אף התאמה. שאר העמודות המופיעות בטבלה הן של ההתאמות להן אתם זכאים ממרכז התמיכה והנגישות האקדמית. לדוגמה, במידה ואני מעוניינת בהתאמה של הקראה במבחן בדיני ראיות, אסמן את העמודה של ההקראה במבחן זה. אם איני מעוניינת בהתאמה של הגדלת תופס בחינה, לא אסמן את העמודה של התאמה זו. שימו לב, חשוב שתזמינו רק את ההתאמות שבאמת נחוצות לכם לכל מבחן ומבחן. במבחנים שהמועד שלהם כבר עבר, או שהם עוד פחות מ10 ימים, המערכת לא תאפשר הזמנת ההתאמות. חשוב! לאחר שתסיימו את בחירת ההתאמות לכל המבחנים, לחצו על כפתור שמור בחירתך בתחתית המסך. אישור על כך שההזמנה נקלטה יופיע על המסך. במידה ואתם מחליטים לא לגשת למבחן, אפשר לבטל את ההתאמות שהזמנתם לפני נעילת המערכת, כלומר עד 10 ימים לפני מועד הבחינה. אם אתם צריכים לבטל את הגעתכם למבחן מספר ימים לפני המועד, יש לעדכן במייל את רכזות יישום ההתאמות של מדור בחינות, התאמות strudel.ono.ac.il. שימו לב, אי הגעה למבחן ללא ביטול מראש של התאמה של חדר נפרד, שכתוב או הקראה אנושית עלולים לגרור קנס כספי. מאחלים לכם למידה מהנה והצלחה בכל הבחינות.